שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו מכלל עיצוב גרפי שמלמדים אונליין אחד על אחד מהבית עם מורים פרטיים. הלימודים הם לימודי תעודה ותיק עבודות של מעצבים גרפיים. באתר של סולו תוכלי לראות אין ספור מדריכים, טיפים, טריקים ואולי גם ליצור איתנו קשר כדי לקבל פרטים על איך לומדים מהבית בהוראה פרטית עם מורים פרטיים. אז בואו נתחיל. מה שיש לנו כאן זה דלת. ויש פה אזור ספציפי שאנחנו רוצים להכניס את הדלת, כלומר ליצור סוג של פרספקטיבה ועומק, וכמובן להתאים את הצבעים של הקיר לדלת. הסרטון לא מתאים לאנשים שלא מכירים את פוטושופ או את עולם השכבות. אני הולך לעבוד כאן עם המון המון טכניקות, ממש ממש פשוטות, אבל עדיין מי שלא יודע פוטושופ ברמה של שכבות לא יוכל לעבוד פה בתוכנה. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני רוצה לקחת את הדלת שלי, להכניס את הזיכרון. אני אלמד את זה בשיטה הכי פשוטה שיכולה להיות. אנחנו נדבר על ה-Filter Position Point. ומה שאנחנו לעשות כאן, להכניס את זה. יש באמת בפוטושופ מיליון דרכים לעשות את אותו הדבר. אני הולך ללמד את הדרך הכי פשוטה והכי קלה של התאמת אלמנטים לזווית, במיוחד פרספקטיבות של קיר עם תמונה או כל דבר אחר. אז בואו נתחיל. אני עושה לי כאן כלי בחירה. ומסמן את האזור שאני רוצה להעלות לזיכרון, ואני אומר לו כאן Edit Cut או Ctrl ו-X, אותו דבר. זה כבר בזיכרון שלנו. אני עומד פה על שכבה 3, שכבת התמונה, אני עומד עליה, ואני הולך כאן לפילטר, ואני הולך כאן לבאשים פונט. בואו נתחיל. יש פה אותה מה שהכנתי קודם, בואו נעיף את זה, ואני רוצה ליצור לי כאן פרספקטיבה. יש פה כמה דברים מאוד מאוד חשובים. דבר ראשון, אני רוצה ליצור לי כאן את הפרספקטיבה שאיפה הדלת הולכת להיות, אז אני לא אגזים, אני אבוא לכאן, יקליק, עוד פעם יקליק, פוטושופ תגיד לכם אם אתם עשיתם את הפרספקטיבה טובה או לא טובה, במיוחד אם זה כחול, אם זה נגיד יהיה אדום או משהו כזה, זה אומר שזה לא טוב. אתם חייבים שהרשת שלכם תהיה כחולה, הנה זה אומר לי שהכל בסדר, בואו נגזים, ניקח את הדלת, נשים אותו גם קצת לפה, בואו נגיד דלת ש... תשב לי גם כאן, יופי, אז הכל בסדר, עד עכשיו, מה שנשאר לי עכשיו זה ללחוץ קוטרול ו-V, ואז התמונה שהכנסתי קודם, שגזרתי קודם, נכנסת לי לתוך הגרפיקה, ועצם העובדה שאני עומד על זה, וגורר אותו מפה לפה, לאזור העבודה הזה, הוא כבר מקבל את הפרספקטיבה. עכשיו, יש לנו פה כמה דברים, דבר ראשון, התמונה לא מתאימה למסגרת שיצרתי, ואין התאמה של הצבע, של ההצללה בין האזור הזה לאזור הזה שאנחנו נעבוד עליו. אז אנחנו יכולים לראות כאן למעלה את המילה היל, וכרגע הוא מוגדר על אוף. מה שאני אומר לו כאן זה לומינייס, ואני כבר מתאים את הדברים, את ההצללה של פה לפה, רק כדי שיהיה פה איזשהו אפקט של שיראה טבעי. אז כבר עשינו את זה, יש לכם פה הרבה אפקטים, יש לכם פה און שממש יטמיע את זה, אני אלה פה לקטגוריה השנייה. ועכשיו נשארנו שלב ההתאמה, אני הולך לכלי של הטרנספורם, אתם יכולים לחוץ גם אותי במקלדת, מקליק פעם אחת בפנים, אנחנו הולכים לראות שכבר אני, כשאני מזיז את זה, אני יכול לראות לקבל פה את כל הדברים האלה, בואו אני אקטין אותו, רק כדי שיהיה לי חופש פעולה, נשים את זה כאן, גם את זה אני אקטין עוד טיפה, רק כדי שאני אוכל לראות מי נגיד מי פה בגרפיקה. עוד פעם אני אקטין אותו עוד טיפה, שבו בפנים, מה שנשאר, וזה באמת להתאים את זה ככה למעלה בעדינות, שהכל יישב לכם כמו שצריך, גם את זה לפה, ואת זה נשאר לי למשוך אותו עד זה כאן. כמובן שלא דייקתי כמה פרספקטיבה, אבל זה כבר איזשהו סוג של התחלה, אני אומר לו כאן אוקיי, ולאחר מכן אני מקבל את האישור הזה. דלת בפנים. כמובן שאנחנו הולכים לראות פה את החוסר דיוק שלא התייחסתי כאן לקיר, אבל אפשר לסדר את זה או להכניס אותו, אפשר לעשות עוד פעם קוטרול Z רק כדי שאנחנו נחזור אחורה בהיסטוריה. הנה הוא פה. שוב פעם אני הולך לעשות את זה. אני אסמן את השכבה שלו. אני אעמוד כאן. אני אגיד לו כאן Edit ו-Cut או קוטרול ו-X. אעמוד על שכבת התמונה. אלך לפילטר שלי, Vanishing Point. ליצור פרספקטיבה נכונה, אנחנו רואים שהוא לא ישב לנו כאן טוב, בואו נשים אותו כאן אפילו, גם את זה אני אקח, אני אשים אותו כאן פלוס מינוס, שיהיה לי אותו קו באזור הזה,
וגם את זה אני אשים פה. הכי חשוב שישאר לנו כאן, שהמרווחים כאן, מה שתהיתי קודם, שיהיו פלוס מינוס בקטגוריה הזאת, וקוטרול V נכנס לי, מכניס אותו, ואז אני יכול באמת לשחק איתו, שרק יישב טוב, אנחנו יכולים לראות שכבר הצורה הזאת יושבת לכם טוב, היל, אני אתן לו פה את הלומינייז, שיקבל את ההצללה, ועם הפרי טרנספורם אני אקליק בפנים, ותחיל לבצע את הקטנה רע, כדי שזה יראה ממש כמו שצריך, כמו לשים אותו פה. כלומר, יש לכם התאמה כל הזמן מהירבית של איך אתם רוצים שהדברים יהיו, אתם יכולים גם לכוונן את זה, נשים אותו כאן, ואני אקח את זה לפה, נשתדל הפעם לעבוד מדויק, בכל מצב זה סרטון, גם את זה אני אקח לפה כמה שאני יכול, גם את זה אני אדביק אותו פה, וגם את זה אני אשים אותו כאן, נראה לי שאנחנו די בסדר, ואפילו טיפה ככה בקטנה, אומרת לכם פה התאמה יפה, ואני אגיד לו אוקיי, ואנחנו נוכל לראות שהכל בעצם נכנס לנו ויושב בפנים, כמובן שאפשר לתת פה עוד קצת פדר ולשחק עם ההצלות, אבל משהו מאוד חשוב כדי לקבל פה את הדיוק. כל דבר אפשר לקחת ולשים, בואו ניקח סתם דוגמה את האזור הזה, אני אעשה את זה בצורה הכי הכי פשוטה שיכולה להיות, אני אעשה לו פה copy merged, רק כדי להעתיק אותו, ואני אשים אותה כאן ולשכבה, אני אעשה לו כאן paste, אני אגזור אותו שוב פעם, ניקח אותו control x, אנחנו רוצים לשים אותו עכשיו באזור הזה, אני לא עשיתי את זה עכשיו עם גזירות מדויקות, אבל אני אלך פה לפילטר שלי ישירות, ב-machine point, ואני אבחר לי את האזור עבודה, שהאזור עבודה זה הזה, שוב פעם הקלקה, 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 עד שאנחנו מקבלים מפוטושופ פישור שזה כחול, אם זה אדום, אז זה לא יושב לכם טוב, הוא לא יעבוד לכם. קוטרול V, זה נכנס לבפנים, מה שנשאר זה באמת להכניס אותו לפה, כדי שישב טוב, בואו ניקח אותו לפרי טרנספורם שלנו, רק אסדר אותו כאן, אני יכול לראות שעדיין, יש לנו פה את האפשרות של משחק, בעיקר שזה יישב לנו טוב. אני מקווה מאוד שנראיתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של סולו, לצפות באין ספור סרטונים, טיפים, טריקים, בקטגוריה של מדריכים לפוטושופ, כמובן גם בעמוד קורס פוטושופ, הכנו לכם המון סרטונים מדהימים, כדי שתנו ותבינו בכלל מה זה פוטושופ, מה זה עיצוב גרפי, ובכלל מה זה יצירת מניפולציות. תודה רבה שצריכים את הסרטון שלנו, סולו עיצוב גרפי, חפשו אותנו בגוגל, ביי.